חברים, כאן עמי תבל מערוץ תבל, אתה תגיד? הייפר גיימר סייל. כן, הייפר גיימר זה. מה, אתה לא זוכר את השם של הערוץ שלך? לא, כאילו אמרו לי הייפר גיימינג אייל, הייפר גיימר זה אייל, אני לא מבין. יאללה. איפה אתה? הנה. אנחנו משחקים The Walls כמו שאתם רואים. מה זה המפה הזאת? זה מפת ג'אנגל. טוב, אני מתחיל לחצוב... זה נראה פה, נראה לי קוראים לה אייסלנד. אני לא בטוח, כי זה אייסלנד כזה. מה, עושים ווד? זה סורווייבל. נו, ברור סורווייבל. למה סורווייבל? So easy. כאילו, מה עושים פה? זה UHC? לא. אתה לא שיחקת אף פעם The Walls? לא יודע מה זה, נו. זה UHC, נכון? לא, פעם אחת ניצחתי באיזה סרטון בערוץ הקודם שלי שמחקתי. אז תקשיב, כאילו, אני מצאתי לי איזה מחבוא מתחת לאדמה, לא יצאתי משם עד שהקבוצה שלי ניצחה כאילו. והיא באמת ניצחה. איזה קטע. כל פעם, סתם. מה, אני עשיתי קראפטינג טייבל, למרות שזה סתם בזבוז של ווד. אז בוא נשים ככה שתי קראפטינג טייבל. בעיקרון הרעיון של The Walls זה בעצם... סורווייבל? לא, אבל זה צריך לעשות צ'יטינג, כאילו, לא יודע, להפתיע אנשים בכל מיני מלכודות כאלה. איך להפתיע אותם? הנה אתה טוני. בוא. מה אני אמור לעשות כאן? יש פה קול. לא, בוא למיינינג. עושים מיינינג? בוא. נראה לי שיש מקום מיוחד. לא, אין? אולי יש פה. לא. לא משנה, בוא נתחיל לעשות. כן, פשוט נעשה מיינינג. אנחנו טובים בשרידה. אני לפעמים טוב, אני מוצא דיימונד בשנייה. לא, אני פה. אני חותם עם היד. נו, מה? מה זה? what the fuck? מה? קיבלתי את הבלוק הסגול ההוא. איזה? תראה לי. אין לי כוח. טוב, נו, אני אראה לך. איזה בלוק? הנה, רואה? מה? what the hell, נכון? מה? אז... טוב. what the fuck? אל תגיד את זה, טוב? למה? כי זה לא נעים. אוקיי. די, אני שמה עליו לא להפריע, בגלל שהתקשרו אליי כרגע. קראפטינג טייבל, אני מכין לי וודן... ושלא תהיה את סינטקס סקייפ שלי בדיסקריפשן. מה? למה כולם התנתקו? אוי, זה לא היה אמור לקרות. היי, די. אתה יכול ללכת, אנחנו באמצע הקלטה פשוט... סליחה, זה באמת... זה לא מקצועי, סורי. אפשר גם להקליט? את לא תדבר איתנו, אולי. ביי ביי. לא, הם יעוף לי כאן. אוקיי, חזרנו כולם ופשוט התקשרו אלינו. מצטערים. אנחנו צריכים אותו בסרטון. זה לא מקצועי, זה לא מקצועי. האמת היא, זה הפתעה, אבל אנחנו צריכים אותו בסרטון הבא לאיזה קליפ שאנחנו הולכים לעשות. We say that! אבל קליפ מצחיק. למה? מה לעזאזל? אני גם לא יודע מה לעזאזל. אני בטוח שהם תכננו את זה. נראה לי שזה מיינשאפט, כאילו, רק שלא. נו, יש פה סולם מתוך המים, כאילו. אוקיי. איפה אתה אבל? תבל. אני איפשהו במיינשאפט המוזר הזה. משיג לעצמי האירון, אין פה קול, לפי מה שאני רואה. הנה, יש פה קול. אז תשיג קול, כמה אירון, באמת. אני משיגה אירון את הקול. וקאבלסטון משיג. וואו, הם בטוח תכננו את זה, אין סיכוי שאנחנו סתם מוצאים את זה. כן, זה לא סתם מיינשאפט שקיבל איזה באג מטורף. הרי זה המפה שלהם, לא? כן. הם יכולים להחליט שלא יהיה פה ביינס כאלה. הנה איירון. תשיג. לא צריך. סנד כזה וסנד. שתי סנדים כאלה. שכאילו, אתה יודע, הם נראים כמו... יש את הרדסטנד. גם לי. עכשיו כבר אין לי. הנה אתה, עמי, אמא. אמא! אני לא אמא שלך. טוב, קח קובלסטון, תכין פרנסים. פה. יש, בוא נלך לקראפטינג טייבל שנחשב. לא, הנה, תכין לנו דברים, אוקיי? שנייה. אני זורק לך את כל הדברים השווים שיש עליי. תשמור עליהם. זה ווד מפיקיקס, איירון, קול,
וקוקו בינס. רגע, אני... טוב, תגיד לי, וחזרנו, מה אני יכול להכין? מה אתה רוצה שאני אכין? אילי שלח לכם דרישות שלו. אם אתם לא יודעים איזה... עדיף שלא תדעו קיצור. למה עדיף? אבל לא קשור אליהם. אוקיי. ניתן לו, איך קוראים? קרדיט בסרטון שהוא יעשה איתנו. לא, איזה מפגרי. אופי מפה הם עושים. בר שנייה, הם שמים, הם נראה, אי אפשר לקחת מהפרנס, טוב. נראה לי שזה אמור להיות טאנלס, הדבר הזה. אוקיי, בינתיים נחמם את איירון. כמו במגה-וולס. אתה יודע, האייפיקסלים חכמים, באמת. איך הם הצליחו להמציא משחק כזה טוב, באמת, מגה-וולס. אוי, לא, אני חייב כל אחד. מצאתי פה ג'סט עם 2 ויין. מה זה עוזר לנו? לא יודע, ויינס. אפשר לטפס. בוא. לטפס. יש לי 12 איירון. אתה יודע מה, אני אחצור כלום קצת פעול. אל תכין טורג'ס, זה סתם בזבוז. יש לי ברייטנס מלא ואני רואה משהו. איזה טים אנחנו לדעתי? בחיים לא ימצאו אותנו, זה משהו טוב. לא, אנחנו גרין. רגע, אנחנו חייבים לסתום את החור במים, שאסור לצאת. כן, תשים שם את בלוק, לא כבל סופר. כמה קשה לשבור את הלאדר הזה. הוא שווה. מה הוא עושה? לוקחים יופי! נפל פה סנד. מישהו הפיל בטח, אבל העיקר שאנחנו מוגנים. הוא לקח לנו את האיירון, יש פה איש. מה, איזה מניאק? איזה מניאק? הנה, נראה הוא לי מחזיר. אבל לא, אסור לו! יאללה, חסר פה איירון. פה יש. הנה, אני אביא פה עוד איירון. תשים פה את הכל בפרנס הזה. לא, בשתי פרנסים זה יותר קל. לא, אבל הוא לוקח לנו! חבל שאי אפשר להרביץ לו. בוא נעשה לו מלכודת, תמונה. תיכנס לשם. יאללה, אוף, יופי. נו, תביא לי סטיקס, אני אכין לשנינו סורדס. יש לי סטיק אחד, אני יכול להכין. טוב, כך. לשנינו סורדס, אוקיי? מאיירון? כן. לא, תכין... לי יש את האיירון. לא משנה. הנה, קח סורד. תביא לי את כל האיירון שלך, אני אכין דברים. מה? אבל גם לי. כן, גם לך. חייב שיהיה מספיק לשנינו כל פעם שאתה מכין. הנה, בוץ לי ובוץ לך. הכנת לי בוץ? הנה, קח בוץ. לקחת את האיירון סורד? כן. תלך עוד לחצוב, אוקיי? תלך. קח את הפיקס שלי, נראה שחי ישבר. יש לך מסתום? טוב, לי יש זה. ניווד? כן. אז איך חצבת איירון? לא חצבתי איירון. אתה חצבת איירון. אני חצבתי קול. אני חושבת שחצבת גם איירון. הנה, אני מכין לעצמי אלמט. אחר כך... גם לי. כן, לא, אין פשוט נגמר כל האיירון, אז אחר כך... יודע מה, אני מכין לעצמי פיקס שנייה. לשאריות של הסטיקס. יאללה, זה כמו במגה-וולס. נו, ברור. לא מגה-וולס, מגה-וולס. נראה לי מתי זה קורה. אני ממש יורד למעמקים. למעמקי היקום הזה. תשמור על הפרנסים שם. כאילו קצת, לא הרבה, ותלך לחצוב אותם. טוב, בוא נראה כמה איירון עושה. אנשים בזמנים כאן ואני לוקחים לך את כל האיירון, ואתה רוצה לשרוד, אתה רוצה לקחת את הקוינס. השגתי 6. שעשו פה כמו במגה-וולס. כאילו, יחסמו. יאללה, יש לנו 5 דקות. 5 דקות, כל הכבוד לנו. יש לי עוד 3 איירון, הנה. שוואלי. אין פה איירון, זה לא כמו במגה-וולס שאתה מוצא ערים של איירון. כן. איירון, נראה לי. לא. הנה אתה. עדיף להסתתר כמה שיותר למטה.
כאילו, אחר כך שהוולס יפלו, שהוול. לא, אנחנו מצטרפים למלחמה בערך באמצע. כי אתה יודע, כן. אנחנו... כן, הנה אנחנו איירון, נראה לי. פשוט אנחנו נבוא אליהם, פול איירון, משהו כזה. יאללה, אני מכין לך הלמט. בוא, תעלה למים. וואו, זה מה זה קשה למצוא פה איירון, אה? כן. אומייגאד, מישהו פול איירון עם איירון פיקקס. מה לעשות? זה הגיוני? לא נראה לי. הוא בטח מאסטר פרו. הוא האקר, סתם. הוא הביא לנו איירון! יאללה, תביא לי, אני אכין לנו. הוא הביא לי 10 איירון. מה צריך? מה חסר? יואו, הוא הביא לי איירון. חסר לי הלמט? או שיש לך הלמט? יש לי. קח. תכין לנו צ'סט פלייט. אבל זה לך? לאחד מאיתנו. לי? כן. לך, כן. נראה לי אולי אני גם אכין לעצמי צ'סט פלייט. הנה, כך, נשאר לי 2 איירון. קח, תביא. אני חייב להכין. יש! אני יכול להכין צ'סט פלייט. למה הוא שם סטון? למה זה שם? מה יש לו? טוב, אבל הוא איש נחמד. אם היית מוותר על הבוטסס שלך, אז היית מקבל עכשיו גם לגינגס. לא נורא, לגינג זה לא הכי חשוב. יודע מה, אני אלך לחפש עוד איירון בשבילי ובשבילך לגינגס. אבל זה די קשה למצוא פה, הם לקחו פה כמעט את הכל. בוא נשאל אותו אם הוא יכול להביא לי. לא נוצאות, באמת. אני לא רציתי את הבוקס. וולס, אוקיי. אני אעשה פה פארקור. חייב להביא לי שפוד. אני אהיה סנייפר! סטרינג! לא חשבת על זה? יש לי ווד. איך אתה תהיה סנייפר? תביא לי סטיקס, 3 סטיקס לפחות. מהר, שנייה, אם מצאת פה משהו כמו גראבל או משהו כזה? גראבל, מצאת? אין פה פדר, נכון. לא משנה, תשכח את העניין של סנייפר. אני יכול להביא... לא! אבל יש לך כבר בואו? לא, יש לי, אבל כאילו, אני לא יכול לראות איתה, כי איך אני אשיג ארוז? אוקיי, אני הולך לחפש בשבילך. יש פה אנשים מתחת האדמה. לא מה שעוזר לנו, אבל... לא, אפשר ללכת אליהם, אולי נמצא שם טונות של איירון או משהו כזה. לא, אבל הם לקחו פה כמעט את הכל, אתה מבין? וואו, אני הולך ממש מתחת לאדמה, אני ממש... מצאתי אנשים. באמת? יש לך. זהו, יש לך... מצאתי תיבה. אחלה. לקחו אותה כבר. וואו, מה זה המקום הזה לעזאזל? מה? הם הגיעו לפה... למה יש פה אנשים בבדרוק? מצאתי אנשים בבדרוק. לקח להם את האיירון. אני לקחתי להם 7 איירון. אני בבדרוק, תקשיב לי. אני הולך עכשיו. כאילו, בטח יהיה, בטח... ראיתי את כל האנשים שמתחת לאדמה. הם בבדרוק. אוי, עוד כמה שניות לזה. אז מהר, במהירות. אבל אני לא אספיק להגיע. אני מביא לך לגינגס, או שלי לגינגס. למי? לך אתה? כן. טוב, תהיה פולה. לא, יודע מה. אני מפרגן לך. תודה. אני פול איירון. תיקח להם איירון. איפה? יש אנשים כאלה בבדרוק. אני יודע, אבל לא, עליתי עכשיו. ויינס, תיקח ויינס. איפה? אוי, בלוקים, תיקח, נראה זה כמו מגה-וולס, אז כדאי לקחת בלוקים. אני לא צריך בלוקים. אנחנו... רגע, יש סיכוי שפיצחו את הסנס שלנו? כן, פיצחו. אני שם... הוולס התחיל. אני יודע, אני שם זה. לא, צריך להסתתר פה. רק מתי שיפרצו למנהרה. תהיה על שיפט.
אוקיי. כדי שלא ראי את השמות, שלא יראו את השמות. אוקיי, אנחנו נראה לי... זה בלו, זה בלו. אנחנו בלו? לא, אנחנו גרין. נכון. וואו, אנחנו טובים. איירון. זה לא, זה לא. הנה מי שגנבנו להם את האיירון. איפה? אני ראיתי פה יש אחד, הם ניסו להסתיר את הבית שלהם, אז עלינו עליו. ואז פתאום כזה שתי אנשים. בוא, נלך לגנוב להם. מה, אתה הלכת לבדרוק? לא, אני מאחורי... איירון בתקרה! מצאת? יש עליך ווד? כן, יש לי. בוא. בוא נכין. אבל במחנה שלהם יש קרפטינג טייבל ופרנס. ייי, לקחתי להם את כל הקול. כמה איירון יש שם? אוי לא, לשים פה קול. כך. שים. לא, אבל שלא יבוא, צריך לחזור. נו! מה יש להם? לקח את הכל. יש שם איירון? לא, בוא נחתום. לא, אתה לא הולך להיכנס. בוא תחסום נחתום אותו. כאן. תחסום אותו. תחפש... לא! תחסום אותו, תחסום! מה, איך לחסום? או שהוא לא ייקח מהפרנס? כן, מה? אין שם כלום. איזה מחרפן. איירון! יש נראה לי מספיק ללגינגס בשבילך. כן, יש לי מספיק ללגינגס! יופי. בוא, עכשיו, לא, יש... תכין פה פרנס. תביא לי את כל הווד שלך. אוי! תביא לי את כל הווד שלך, תזרוק, מהר אם אתה רוצה לגינגס. לא, אבל למה הוא פה? בוא רחוק, בוא. בוא לפה. בוא, כאן, תשים כאן. תשים פה קרפטינג טייבל. לא, אני פשוט אתן לך טוב. מהר, קח! נו, אבל בוא כבר, בוא. אבל יואו, כמה איירון מצאתי! תחצוב את הכל. הנה, נתתי להם סטיקס. תיתן להם את כל האיירון, אוקיי? הנה עוד איירון. תיתן להם את כל האיירון, יש לי מספיק בשביל פול. בשביל מה שחסר לפול. יואו, איפה אני מתקשר אליי? באמצע הקלטה. אומייגאד, יש לך, תשים על נעל על... יואו, כמה איירון! וחזרנו, סליחה, תשים זה על נעל באמת. על להפריע. מה? באמת. נו, תן לי פול. שנייה. פה, רואה? פה אני מחמם 7 איירון. רגע, אבל תכסה את זה בקובלסטון, לא יודע. קוק דיס. וואו, אוי, אתה יכול לשמור עליי שנייה? צריך לדבר עם מישהו. חזרנו. סליחה, זה באמת מישהו מתכתב איתי בסקייפ. תן לי את הלגינס. לגינס אין לך, היה פה איירון, לא? אין לי לגינס. הנה פה, תיכנס. יש שם איירון, לא? יופי, לגינס. 7, נכון? כן, 8, כי היה עוד איירון אחד בפרנס. אז תזרוק ל-AK רוקט רקול. לא! לקחת את הלגינס? לקחתי. פיו. Give me. תודה. היי, שנייה, אני זורק לנזקקים איירון. תרומה לנזקקים. הנה, קח איירון נזקק. וואו, חשוך פה וטירוף. תעשה מעשים טובים, יעשו לך גם. טוב, אני מכין פה קצת, אתה יודע, טורצ'ס. יש לך אוכל במקרה? דבר שלי אין. דבר שלי גם אין. אוף, חבל שאי אפשר לאכול קוקובינס. תלך לאט כזה ותגיד פוד. פוד. אל תלך על פוד, אל תלך על פוד.
I want to eat a salad. יש לי רעיון. מה? אכפת לי. נראה לי שכתבתי עם שגיאת חטיא. מה? יאללה, עולים למעלה לעשות PvP. וואי, איזה יאללה. Come up to PvP. Come up to PvP. שנייה, בוא נגיד. Come up to kill אני רוצה למצוא אותך. אוקיי, יש ילו מעלינו. נראה לי הם באים. כן, באים. אימא'לה, מהר. רוץ. להתחבא. אני מתחבא. ילו. קאם. אני כתבתי שגיאה. Yellow coming. ילו קאמינג. פוק. תסגור את עצמך במקום כזה, ואז פתאום שהם יתקרבו אליך. אני לא אדבר רק. חזר. הגרין הכי טובים אבל. הגרין? נכון, אנחנו יכולים עליהם. We can do it! אוי, פאק, אני באמת אוכל. ממש אני אוכל. יש קומפס? נראה לי צריך לעשות קראפט לקומפס. פתאום אני גובע ברב כזה ואני מת. לא יודע. אנחנו צריכים לעלות למעלה כדי להשיג פוד. I need food. I need to eating a hamburger and chips. ימי. אז כאן נראה לי מישהו עושה פה קמפ אמי. אל תדאג, אני חופר הרבה. בוא למעלה. אתה לא יודעת שהיית מאחוריי כל הזמן. לא, אני רק כרגע הגעתי. מה, כולם קובעים פה? אם יורד לי דמג' אז אני מת. אני חי. מה זה? הפילו אותי. איזה מטומטם! הוא ככה מפיל אותי. מי? אני עומד על סנד פשוט, איזה טמטום. איפה אתה אבל? הנה, אני פה, קטע. למה אתה מתחבא למעלה? לא, עולים למעלה, מה מתחבאים? צריך להשיג פוד, לא? יפ. יאללה שיפט. זה מעצבן לחוציף איירון עם... אי אפשר, אני לא מקבל את האיירון כי אני לא צריך. מה? הם צוחקים עליי כאילו? אני לא מבין. מה? מת לנו אנשים. אוי לא. אבל עדיין אנחנו מובילים. כן, מתו לנו אנשים. לא טוב. I need a wooden pickaxe. אנחנו לא מסתדרים טוב. I try to get up, if I don't get up, I die in the... זהו, אין לי העיר. אני מת. I drowned. אני חי. מה, נשאר לך חצי לב? לא, נשאר לי 4 לבבות וחצי. אבל אם רואים אותי הורגים. לא, סן. אני עומד למות. מים, מלא מים. אני עומד למות. I'm killed. If you die, תמיד תדע שאהבתי אותך. סתם. If you die, תעקוב אחריי. I'm not die. יש מילאתי את עצמי בועת אוויר קטנה. אני למעלה. הרגו את הפרו של הילו! וזה רק אנחנו, כמעט. קומפס. I am in the life. אמי, הנה אתה. יש לך אוכל באמת. טוריג'ן! רוץ, רנינג! לא, אמי, אנחנו יכולים עליו. מה? אין לנו סיכוי. לא, רוץ, טוני, רוץ. טוב, נו, אמי, אין לו פול. אתה צוחק עליי? אין לו פול?
אוי לא, גרוע. הוא בורח, הרגתי אותו! יש! יפה. גוד ג'וב, לא? אני מקבל את הסורד שלו. בלו טים is eliminated. יו, זה איירון סורד עם קנוקבק 1. יש לנו ילו. רק את הילו לחסל. ולא נשארנו הרבה. ילו אחד! אוי, זה רק שנינו! מה? כן, זה רק שנינו. אוי לא, למה נפלתי לבום חורבן? יש לך אופטיפיין? כי זה ממש חשוב עכשיו. לא, אבל איזה חר. יו, אין לי חיים, די, אני מת. בא לך את האיירון סורד שלו? איך היא תעזור לך, האמת? לא, אני חייב איתך. כן, we need אחד את השני, סתם. כן, לא סתם. הוא כאילו מחפש אותנו עכשיו. הנה איש, הנה הוא. איפה? שם. הנה הוא עולה במים. אימא'לה, יש לו פול! יש לו דיימונד סורד. יברח. לא, אין לנו סיכוי, די. אמי, אנחנו נילחם. בוא לצד. אנחנו נברח ונירה בו. נראה בו? לא, נירה בו, אוקיי, נירה בו. בוא נגיד את זה, נראה לי. נירה בו כי אנחנו ההרפתקנים! בפורטר, אפשר לעשות דראו. מה זאת אומרת דראו? הוא עושה לנו שורטקאט. איפה אתה? אני רץ סביב הבדרוק. I will heed. אני חסר אונים. You did? חצי לב. Please don't die. אני בא לך לעזור. לא, תרביץ לו. אבל לא, עוד לא, שאני אגיע. הרגו אותי. כמה חיים יש לו? טלפורט, אני עושה לך טלפורט. אני יכול... לא, אני אראה לך. איפה? מה? יש לך אוהדים! סקילר. זה העוד היחיד שלך. הוא מתגרן! הוא מאחוריי? כן, הוא מאחוריך. אני באה לך. תהרוג. הוא הרג אותי. הוא לא הרג אותך עוד, אבל הוא עומד להרוג אותך. הרג אותי. אני לא מאמין. ג'י. טוב, היה לו דיימונד סורד. יודע עם מה. מה זה קרמה? אני לא מצאתי זה אחרון. טוב, אז ביי כולם. לא, תודה שצפיתם. פעם ראשונה תכתבו בתגובות, כאן עמי וטבל. אנחנו שיחקנו The Walls. לייק, סקייב, קומנטס. זאת אומרת, תכתבו בתגובות. יאללה ביי.